טוב חברים, ברוכים הבאים, הגעתם לערוץ שלי של שלומי מלכה, שלומי ריץ' באינסטגרם. כל מי שמעניין אותו עולם האי-קומרס ובכללי לעשות כסף מהאינטרנט, אז אתם מוזמנים לעקוב גם פה וגם באינסטגרם. מה שאתם תראו אצלי בעיקר זה תוכן שקשור לאי-קומרס, דרופשיפינג, בעיקר בשופיפיי. היום אני פה עליתי לסרטון הזה כדי בעצם לעשות לכם שיתוף מסך של חנות אי-קומרס בשיטת הדרופשיפינג שהיא מאוד מאוד מעניינת, שהיא כבר עובדת בערך שנה וחצי. זה חנות שאני עשיתי איתה ליווי אישי מההתחלה עד היום, חנות בתחום האופנה, תחום האופנה לנשים. הרי נתונים ככה עדכניים. אמנם הלכתי ב-2024 על חנות שהתפוצצה מהר מאוד, שהיא עשתה בתוך 3.5 חודשים ראשונים את ה500,000 שקל מחזור, ובחצי שנה הראשונה שלה כבר הגיעו ל1,000,000 שקל מחזור. זו חנות הייתה של שני שותפים שהם היו פעילים בחנות משלהם, שבאמת עשו עבודה מדהימה. והיום אני רוצה לשתף, חוץ מהתוצאות שאני תמיד משתף באינסטגרם, בהיילייט שלי, שזה תוצאות ככה גם יותר מתונות וגם בסגנון של מה שהעליתי אז ב-2024, שכמובן הכל תמיד עדכני, תמיד אני מעלה דברים שהם אותנטיים. היום בעצם אני הולך להראות לכם משהו שהוא יותר עדכני, בקיצור, יותר עדכני וככה עם הרגליים על הקרקע מאז שהתחיל את הדרך שלו. אז בואו נתחיל, אני רוצה לעשות שיתוף מסך. אז יש לנו פה חנות שהיא בעצם חנות שהיא בשיטת הדרופשיפינג, חנות שופיפיי, שהיא פעילה כבר עוד מעט שנה וחצי. ומתחילת היום, זאת אומרת היום אנחנו ביום חמישי 12 למרץ, 7:25 עדיין אמצע היום, מ-12 בלילה עד עכשיו החנות הזאת היא עשתה מחזור של 4,548 שקל. 12 הזמנות סך הכל, 642 כניסות לאתר. החנות הזאת היא בעצם מוכרת בכל יום לקהל הישראלי. אפשר לראות בכל יום את ההזמנות, בכל זמן וזמן, בכל כאילו שעה ויום. ובעצם אפילו שהיום אנחנו במצב מורכב במדינה מבחינה ביטחונית, עדיין יש פעילות שוטפת והזמנות בכל יום ויום, אפילו שהמשק סגור. היה סגור עדיין, כאילו היינו מוכרים פה. ומה שאני רוצה להראות לכם פה היום זה מה הרווח הנקי ומה ההוצאות פרסום ומה המחזור. לצורך הדוגמה, אז מתחילת החודש, ב-12 ימים האחרונים, החנות הזאת הכניסה 67,900. חשוב לציין שעוד התוצאות האלה משתנות, בגלל שעדיין לא נגמר היום, אבל 67,900, 174 הזמנות, סך הכל כדי לייצר 67,900. הרבה אנשים חושבים שצריך כמויות של לקוחות כדי להכניס סכומים כאלה, ותבינו כמה זה פשוט. יש פואנטה לסרטון הזה. הפואנטה היא שבעצם אתם תבינו כמה קל היום למכור באינטרנט, כמה קל היום להכניס כסף מהאונליין, שאנחנו לא נמצאים באיזושהי חנות פיזית, שאנחנו צריכים לחכות שאנשים ייכנסו אלינו ויקנו, ואנחנו בעצם מתחייבים לסחירות גדולה של מאות אלפים בשנה או עשרות אלפים בשנה. עדיין, כל הקטע שאנחנו לא מחויבים, לא בסיכון, ואנחנו מביאים אלינו לאתר טראפיק מהרשתות החברתיות. זה פשוט מדהים שאפשר לייצר כסף מבלי השקעה, מבלי הון עצמי גדול. ואני אוהב את זה, וזה באמת משהו שהוא מדהים. אני בגלל זה מתעסק בזה כבר המון שנים. ואני אוהב ללמד, אני אוהב לתת לכם את הערך, את הידע שלי, ככה, גם בליווי אישי, וגם אם זה בתוכנית לימודים עוד מעט שאני הולך להוציא על החלק של ללמד אתכם איך לבנות חברת שיווק משלכם, חברת בניית אתרים משלכם. בכל מקרה, אז זה בעצם מה הנתונים מתחילת החודש, ומתחילת השנה החנות הזאת עשתה מחזור שהיא לא עשתה בעבר, היא לא עשתה בעבר בתקופת זמן כזו קצרה, של 248,510, זאת אומרת 250,000 שקל עם 661 הזמנות מינואר, זאת אומרת בחודשיים ו12 ימים זה המחזור מחירות שהיה פה. 250,000 שקל, סך הכל 661 הזמנות באתר. עכשיו, אני רואה שיש ירידה פה בפברואר. כי בחודש פברואר מה שקרה, זה ראש השנה הסיני. פעם בשנה יש תקופת זמן, כשאנחנו עושים דרופשיפינג, אנחנו לא פעילים. זו תקופה שהיא בערך בת שבועיים, שזה אומר שהדואר בסין סגור, ואז בעצם אנחנו לא יכולים לקבל אלינו משלוחים לישראל. אז מה שקורה בסיטואציה הזאת, אין לנו ברירה, אלא אך ורק לעצור את המשלוחים. וקידום ממומן. אז כל המחירות שיש פה בימים האלה, כמו שאפשר לראות בקטן, 300 שקל, 200 שקל וכאלה, 100 שקל, זה מקמפיינים שהגיעו, ממחירות שהגיעו באופן אורגני. כל השאר, הסכומים של כמה אלפים ביום, זה בעצם מהקידום הממומן. כנ"ל גם לגבי הכמות כניסות, היא נפגעה פה, כמו שאפשר לראות, כי עצרנו את הקידום הממומן. אז בשורה התחתונה, זה מה החנות הזאת הכניסה מתחילת השנה, אוקיי?
לצורך הדוגמה, ינואר, מה-1 לינואר עד ה1 לפברואר, היה מחזור מחירות של 119,000 שקל ו-320 הזמנות, אוקיי? עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם בפועל, זה מה יצא על קידום ממומן. אז מה שיצא על קידום ממומן, זה באמת מעניין. אם אנחנו נראה היום, אמנם זה מראה 271, אבל אם אני ארענן את הדף, זה כבר יקפוץ לדעתי, ל-289, כי כל דקה ודקה יוצא כסף. כי אנחנו מוציאים כסף על קידום ממומן שמביא לנו מחירות, ובגלל זה גם היום החנות הזאת היא על מחזור של 4,500. היא יוציאה 289 שקל בשביל זה. עכשיו, שלא תטעו, זה פי המון על הכסף. זה פי כמות גדולה של כמה עשרות, וזה לא משהו שהוא רגיל, אפשר להגיד. זה משהו שהוא קורה רק כשאנחנו במצב של סקייל, וזה לא קורה על ההתחלה. זאת אומרת, החנות הזאת, אותו אדם, אותו בעלים של החנות, הוא התקשה בהתחלה, שלא תטעו. בהתחלה שלו הוא היה על 10, 15, 20, 30 אלף בחודש מחזור מחירות, כן, אמנם מהחודש הראשון, אבל עדיין הוא לא הגיע לסכומים האלה, ועם אחוזי רווח כמו שהוא מגיע היום. עכשיו, סתם שתדעו, מי שלא יודע, בחנות e-commerce, מה שמשפיע לנו בעיקר על האחוזי רווח, זה בעצם הקידום הממומן. ואם אנחנו עכשיו בהחזר השקעה שכזה, זה החזר השקעה מטורף, אוקיי? אז זה, אם אני לא טועה, עוד מעט פי 20 על הכסף. 289 שקל להכניס 4.5, זה מטורף. אז זה גורם לנו בעצם להיות באחוז רווח כל כך גדול, שההוצאה היחידה שלנו המשמעותית היא בערך 30% על הסחורה. כי כשאנחנו עושים דרופשיפינג, אנחנו מכפילים פי 3, לפעמים פי 4 את המוצרים. זאת אומרת, אם לצורך הדוגמה ניקח מוצרים שעולים לנו 100 ונמכור אותם ב-300, אז הכפלנו פי 3. אז 30% זה עלות הסחורה. עכשיו, שלא תטעו, יש עוד הוצאות. יש הוצאות של 3%, 4% בערך, שזה עמלות, שזה כולל הסליקה וכולל השופיפיי, ויש לנו עוד עמלות, שזה בעצם על המיסים שאנחנו משלמים. שזה לא עמלות, זה יותר מיסים, בוא נגיד מע"מ. מע"מ זה 18% מעסקה. אחרי שעברנו 120,000 שקל בשנה מחזור מחירות, נתחיל לשלם 18% מע"מ על כל עסקה, וזה כמובן בהנחה ואנחנו מוכרים לקהל הישראלי. אם אנחנו לא מוכרים לקהל הישראלי ואנחנו מוכרים לקהל של ארצות הברית, אירופה וכולי, אז אנחנו בעצם לא צריכים לשלם מע"מ, אנחנו את כל הכסף משאירים אצלנו, אבל בכל דבר יש בונוס ויש מינוס, ובארצות הברית ואירופה הפרסום הוא קצת יותר יקר, אמנם כן אפשר להגיע שם לסקיילים גדולים יותר, סכומים גדולים יותר ללא ספק, כי השוק שם הוא יותר גדול והכל טוב, אבל בשורה התחתונה נגלה לכם סוד. הקהל הישראלי זה קהל שמשלם, זה קהל טוב, זה קהל שאנחנו עדיין רוצים להשתלב בו, כי בפועל בישראל אנשים משלמים, אנשים מעריכים איכות, ומבחינתם לשים על בגד לצורך הדוגמה 300 או 400 שקלים זה לא עכשיו משהו שהוא בשמיים, וזה נכון. ולהבדיל בארצות הברית ואירופה כל כך הרבה תחרות, כל כך הרבה אנשים שמוכרים, שגם עושים הונאות, אז גם מבחינת הקידום, כשאנחנו מגיעים ומנסים להשתלב, אנחנו איפשהו שמה בהתחלה נתבלבל בין כל המתחרים, ולכן אני תמיד אמליץ להתחיל בישראל. אז בואו נמשיך. אז בשורה התחתונה אנחנו פה על הוצאה יומית של 289 שקל, אפילו בשתי דקות, 3 דקות האלה שדיברתי, אולי אם אני ארענן, כן, כבר עלה בשקל. אז אם נלך מתחילת החודש, כשראינו שהוא הכניס 67,000, אם אני לא טועה, נראה לי, אז הוא הוציא בשביל זה 6,808. ומתחילת השנה, שזה גם מטורף, כן? מתחילת השנה, מינואר עד 12 למרץ, כדי להכניס את 250,000 שקל, מה שהוא היה צריך להוציא זה סך הכל 39,202, אוקיי? שזה מושלם, זה יפה, יש פה קמפיינים שהם רווחיים, אתם רואים מה שפעיל, אני מן הסתם לא רוצה לציין פה את שמות הפריטים, ובעצם השמות של הקמפיינים מופיע השם של הדגם וכולי, אז בגלל זה ככה הסתרתי את זה, אבל סך הכל יש פה כמויות של הזמנות, יש פה כמויות של עסקאות, ואני יכול להגיד לכם שהעסק הזה הוא פשוט טס למעלה, ואני רוצה גם להגיע איתכם למה היה בתחילת דרכו, כדי שחלק מכם יראו איך זה בהתחלה ואיך זה אחרי, ומה זה אומר בעצם. אז בואו רגע שנייה נלך חזרה לחנות, ואני רוצה להגיע איתכם לחלק של מה שהיה כשהוא התחיל את הפעילות, שזה אי שם בדצמבר 2024. כשהוא התחיל את הפעילות שלו באי שם 2024, עד היום, מה המחזור מחירות? זה 768,000 שקל, אוקיי? אבל שימו לב מה היה בחודשים הראשונים. עכשיו, קודם כל 240,000 כניסות מאז פתיחת החנות, 2,227 הזמנות, סך הכל כן, 2,227 הזמנות כדי להכניס 768,000 שקל.
זה מה שצריך, 2227 אנשים, אולי אפילו פחות, כי יש פה מתוך זה גם לקוחות חוזרים, זה מה שצריך כדי להכניס את הסכום הזה, עוד מעט 1,000,000 שקל. אז שלא תספרו לעצמכם תירוצים שבעל עסק צריך 1,000,000,000 אנשים כדי להכניס סכום גדול, ממש לא. היום אפשר למכור הרבה מוצרים שהם יחסית במחיר סביר של כמה מאות שקלים, או אפילו יש מוצרים של כמה אלפים, שפשוט מביאים אותנו למחזורים הגבוהים והרווחים הגבוהים, בלי יותר מדי מאמץ. אז דצמבר 2024 זה היה החודש הראשון שהתחלנו שיווק ממומן, ובדצמבר הוא הכניס 3,649. ושוב, אני מזכיר לכם, זה היה לפני כמעט שנה וחצי, חשוב לציין, שנה ו4 חודשים, שנה ו3 חודשים. ו-3,649 שקל, זה המחזור מחירות שלו היה בדצמבר 2024. בינואר הוא התחיל להכניס כבר 16,000 שקל, ופברואר 29,000 שקל, מרץ 24, 20,000 באפריל, ו-32 מאי, 47,000 יוני, 88,000 יולי, 78,000 אוגוסט, 46,000 ספטמבר, 37,000 אוקטובר, 35,000 נובמבר, 59 דצמבר, ינואר 114, בפועל זה לא כולל את הראשון לפברואר, כי עשיתי מקודם מהראשון לינואר עד הראשון לפברואר, ואז בעצם זה יצא 119, אני זוכר את זה. פשוט פה זה מהראשון לינואר עד ה-31 לינואר, ופה בפברואר זה היה 65,000, ומרץ 67,000. עכשיו, מרץ 67,967 זה עדיין לא כולל את היום, זה תמיד יהיה עד היום של אתמול. כנ"ל גם לגבי, אם נעשה לצורך הדוגמה, last 30 days, 30 ימים אחרונים, זה מראה עד התאריך של, אם אני לא טועה, עד זה כולל גם פה, את היום. בקיצור, מהראשון עד ה-12, אז כן, זה כן כלל את היום, כן, זה כלל את היום. ובגדול, מהראשון לינואר, אז רק בשביל להראות, מהראשון לינואר עד ה-31 לינואר זה היה 114,000. עכשיו, בשורה התחתונה, מה שאני אומר לכם פה, זה שאם אתם מספיק סבלניים, אפשר להגיע למחזורים הרבה יותר מזה גם תוך שנה. זה שגם הוא התקשה פה קצת, היה לו קצת טיפה קשה עם השפה, אני חייב לציין, בגלל שאותו בחור הוא מהמגזר, וכשהוא התחיל, היה לו טיפה קשה מבחינת להשתלב בכל מה שקשור לשפה ברשתות החברתיות, איך להציג את זה בקידום הממומן והכל, אבל סך הכל מדובר פה בבחור תותח שהאמין בי קודם כל, שאמרתי לו שהכל טוב ויהיה בסדר, ויש לי איתו גם צ'אטים שאני יכול להיכנס אליהם ולהראות לכם, ואפשר לראות שם שהוא אמר לי, שמע, אני כאילו רוצה להגיע לסכומים יותר גדולים, ואמרתי לו, הכל טוב, אתה תגיע, ופשוט הוא האמין בזה שאני אמרתי לו, והוא הגיע. ואנחנו יכולים לקפוץ לוואטסאפ כדי להראות לכם את זה. טוב, אז נכנסתי לצ'אט שלנו, והגעתי פה רגע לראשון לפברואר, קודם כל, כדי שתראו בעצם שמהראשון לינואר עד ה-31 לינואר, הוא שלח לי את ההודעה הזו, וגם שלח לי... שלומי, אח שלי יקר, לא האמנתי שאני אגיע לסכום הזה בחיים, אחי. הכל בזכותך, תודה רבה לך על הכל, אחי. אז זה ככה, אחלה מספרים, אחלה נתונים, ואני מבסוט שהוא הגיע אליהם. זה הוא שלח לי בינואר, ששנה שעברה בעצם הוא עשה 515,000. אם גם נעשה את זה פה, last year, 515,986, בדיוק כמו שהוא הראה לנו. אז הוא אמר לי שהוא בדיוק חשב על המטרות שלו לשנה החדשה, ורצה להגיד לי תודה על זה שבאמת הייתי איתו. כל הנתונים שאני מראה, תמיד אלה יהיו נתונים אמיתיים, תמיד אלה יהיו נתונים שהם הגיוניים, ולא דברים שאנשים ממציאים לכם היום, שמראים לכם 100 מיליון דולר בשבוע. כל מיני חרטות כאלה. צריך להיות גם עם הרגליים על הקרקע, זה לא פה לואי ויטון, אבל בשורה התחתונה, כל מה שאני עושה וכל מה שאני מראה, זה תמיד יהיה אותנטי. אני לא עושה מעצמי צחוק, כי יש לי גם הרבה חברים אצלי באינסטגרם שעוקבים אחריי, חברים מהבית, חברים שלי שנים, משפחה. אני לא בא לפה כדי להתמסחר, אני באמת מנהל מותגי e-commerce. מי שמכיר אותי גם ואת המותג של אשתי יודע שיש לנו מותג שהוא נקרא קוקונוע, זה מותג של בגדי ים לנשים, ובעצם אנחנו פעילים שם כבר עוד מעט 6 שנים. ואת המותג הזה אנחנו עשינו אחרי שהצלחנו באי-קומרס בהתחלה עוד. כשהתחלנו באי-קומרס בשיטת הדרופשיפינג, כבר אז
הבנו שאוקיי, אנחנו רוצים להתרחב, חוץ מזה שיש חנות בישראל וחנות לארצות הברית ואירופה, אנחנו רוצים לעשות גם משהו משלנו. משהו שאנחנו ניצור, דגמים שאנחנו ניצור, ובעצם גם להחזיק מלאי, והלכנו על זה בכל הכוח. ואני יכול להגיד לכם שהתוצאות משתלמות בסוף. כשעובדים מכל מקום בעולם, כשעובדים מהבית, וטסים לחול מתי שרוצים, ופשוט עם המחשב מרימים אותו, ובאמצע הלילה אפשר להסתובב, זה פשוט, אני חושב, יותר שווה מהכסף, כי החופש שלנו בתור בני אדם, החופש הכלכלי והחופש בכללי לעשות מה שרוצים, זה דבר שאין לו מחיר. אז זה יותר חשוב מהכסף, כשאתה יכול לקום ולעשות מה שאתה רוצה, ולעבוד מאיפה שאתה רוצה, ובגדול, כשאתה גם ככה בטלפון, כשאתה גם ככה במחשב, לייצר מזה פשוט. אז אני רוצה שהרבה מכם יבינו שהעולם גדול, המדינה שלנו היא ענקית, רק במדינה שלנו יש מיליוני אנשים. ואלה שמספרים לעצמם תמיד, לצורך הדוגמה התירוצים של התחרות. אז כמו שהרגע ראיתם, כדי להגיע לכמעט מיליון שקל צריך סך הכל 2,200 אנשים, שזה לא הרבה. יש לנו פה רק בארץ מיליונים, וזה אותם 2,200 אנשים שקונים בעוד אתרים. אז בשורה התחתונה, רק בארץ יש פה הרבה עבודה. ודרופשיפינג כרגע זה פה להישאר, דרופשיפינג כרגע זה פה כדי רק לגדול, אבל אני לא בטוח שכל אחד שירצה עוד מעט בקרוב לתפוס את הנקודה שלו, הוא באמת יצליח. יכול מאוד להיות שעוד מעט זה כבר לא יהיה אפשרי למי שרוצה להצטרף כחדש, ורק אלה שכבר על הגל הם אלה שימשיכו לרוץ. כי אין מה לעשות. בסוף, מי ששם לב שהעולם הולך לשם, שהעולם הולך לפרנסה בעיקר מהאונליין, מבלי איזושהי תלות כלשהי בעבודה פיזית או בעסק פיזי, אז הוא מבין שוואלה, אנשים סוגרים את החנויות הפיזיות שלהם כדי לפתוח חנויות אינטרנטיות, או כדי רק להשאיר את החנויות האינטרנטיות שלהם, כי הם עושים יותר באינטרנט. אז בשורה התחתונה, אני אומר פה לכל אלה שרוצים להצטרף, אני קורא לכם, שאם אתם באמת רוצים לעשות את זה, אתם צריכים להבין משהו. א', אתם לא הולכים להתחרות בי, אני לא מתחרה פה עם אף אחד, כי בשורה התחתונה לכל אחד יש את הייחודיות שלו, לכל אחד יש את המקצועיות שלו, את העסק שלו ואת הנתינה שלו לעסק בכל יום ויום. ומי שבאמת רוצה לעשות עם זה משהו, ומי שבאמת רוצה לשדרג את החיים שלו ולבנות משהו בשביל עצמו, הוא יעשה את זה, והוא לא מתחרה שלי, וזה לא נחשב. כי יש ייחודיות בסוף לכל אחד, וכל אחד הולך על הקו שלו ועל הסגנון שלו ועל החנות שלו ועל הלקוחות שלו. ובגלל זה אני אומר שאל תיתנו לעצמכם לחכות עם משהו שאתם רוצים להשקיע בו בשביל עצמכם, כי בסוף כל פעם שאתם מחכים ואתם אומרים אני אעשה את זה בהמשך, או אני אעשה את זה בחודש הבא או בשנה הבאה, או כשיהיה קצת כסף, זה אף פעם בסוף לא קורה. תמיד הכסף הזה צריך להישרף על משהו אחר. תתחילו את זה לפני שאתם מתחילים בכל מה שקשור לתירוצים ולהוצאות שאתם לא יכולים לצאת מהם אחרי זה ולהשקיע באמת. אז תתחילו את זה כשעוד המצב שלכם סבבה, כשעוד אתם יכולים, כשעוד אתם יודעים שיש עוד אפשרות והמקום עוד פתוח להרוויח מהאונליין. כי האי-קומרס זה תחום שהוא בעלייה כרגע. אתם יכולים לבדוק אותי, זה לא רק אני אומר את זה, אתם יכולים לבדוק עם גוגל, עם ChatGPT. אני קורא לכם להיכנס. אם אתם רוצים לקחת את זה לשלב הבא ובמקצועיות, אז אני פה באמת כדי לעזור לכם. בליווי אישי איתי אחד על אחד אתם תראו באמת ככה מעל ועטף את כל הכלים שאתם צריכים. יש לכם בן אדם צמוד, שזה אני אישית בליווי. ואם תרצו, כרגע יש את האפשרות, היום אנחנו ביום חמישי 12 למרץ, אני מדבר כרגע על התאריך של היום. יש כרגע את האפשרות, אתם יכולים ליצור איתי קשר גם באינסטגרם, גם אצלי בוואטסאפ, ושיהיה בהצלחה לכולם ופרנסה טובה לכולם.